והכדור החוזר של היוונים. טאו קאליס בניסיון הראשון שלו הערב. וסל הבכורה של ניקי קאליס, מספר 6, מטר 85, קופץ לשמיים. 5-2. ברדו שולח את ברקוביץ'. איזה יפי. פשוט נהדר. ברקוביץ' כבר בהגנה. זהו. וברקוביץ' עם כדור חוזר. ג'אמצ'י. והכדור בפנים. מפתח פה פשוט משחק ויוקורוזי בדקות הפתיחה. 8-7 מכבי תל אביב. עשרת אלפים צופים עושים כאן רעש גדול, זה לא מפחיד כל כך את הסלוניקאים, יש להם 7,000 קולות דומים מאוד באולם שלהם. תראו את התסיסה הזו, איזה יופי, הסיס מצוין של סטינס. את ברלו מסיים שוב, ברלו עם 6.75%. קווין מגי חוזר להגנה. 4 נקודות למכבי תל אביב, 4 דקות ו-40 מן מכבי תל אביב. מיקי ברקוביץ' עכשיו נתן את האסיסט לגליס. 2 של גליס. הוא כבר עם 7. 16-14. דמצ'י על כדור חוזר. איזו מסירה יפה, איזו מסירה יפה לקווין מגי. הרבה תשואות לדורן ג'אמצ'י על המסירה הזו. מכבי שוב בורחת לשבע. 23-6 עולה מספר 4, וסיליס ליפירידיס. 2 מטרים. רומניטיס גם כן 2 מטרים, שחקן הסגל היווני. 11 דקות בדיוק לסיום המחצית. על קו העונשין, מגי. 2 זריקות. ברקוביץ' מכין את הכדור, מגי מסיים אותו. מזכיר לאלה מכם שלא זוכרים שבית הגמר השנה 8 קבוצות, 4 יעלו לחצי הגמר, 29-19. בסימן 9 דקות ו-10 שניות להפסקה, גליס מצליח לחדור דרך השריון של מכבי. סימס מכניס טוב את מגי. כדור מתוחכם של ווילי סימס והגנה, הבנה טובה מאוד עם קווין מגי. 21-21, 8.5 דקות נותרו. וגליס. גליס והכניסה האופיינית שלו, משהו שנראה לפעמים כמו צעדים, אבל זה לא צעדים, ו-31-25, 7 דקות ו-50. קלידיס, ינקיס, גליס, וגליס קולע ל3 עם הלוח, וזה דבר די נדיר. 7 דקות ו-20 נותרו, 33-28. עוד אחת למגי. מכבי תל אביב תבקש לערוך חילוף בקרוב, וכן ליפין ייכנס לרכז. גליס ראשון אל הכדור כדי לרוץ עם ג'אמצ'י. כן, הניטור הקלאסי שלו, עולה גבוה, יש לו ניטור כל כך גבוה שנותן לו זמן להטעות באוויר. כן, ברלו כמעט ניכר לכדור חוזר, לא היה צריך. 38-31, 5-50, 17 נקודות לקווין מגי עם 77% גם הוא.
קווין מגיע על כדור חוזר להחטאה של ברקוביץ', מכתיב בעצמו ולוקח לעצמו את הריבאונד, והגיע שלו שתי נקודות, מה שמראה שהעקשנות היא תכונה משתלמת. 44-35, קווין מגיע. יאנקיס וגליס מסיים את ההתקפה עם עוד שתיים, יש 18 כבר לגליס. קוויץ' יחזור כשיזדמן. מגיע לשתיים, לשתיים. ג'מצ'י. דיברנו על אסיסטים, זה מתוך ספר האסיסטים, דורון ג'מצ'י. ועכשיו חילוף במכבי תל אביב לאחר פסק הזמן של יואנידיס. השעון על דקה 19 לסיום המחצית. 50 אותו אסיסט מפורסם של דורון ג'מצ'י. מגיעים שתי הנקודות נוספות בסך הכל לקווין מגיע, 25 נקודות, מתוכן 20 מן השדה, וזו מחצית יוצאת מן הכלל בשבילו. 22 שניות נותרו להפסקה. של מכבי תחת הסל, תופעה נוספת, שחקני החוץ מוסרים הרבה מאוד כדורים לסל. ג'אמצ'י ומגי, ג'אמצ'י ומיקי מסרו יחד 11 כדורים לסל, 6 למיקי ו5 לדורון. דורון עדיין לא מדייק בזריקות. שין ניקי גליס. יליד ניו ג'רזי בארצות הברית, ניקי גליס, בן למהגרים מיוון. חזר הביתה, ניסיון להצטרף ל-NBA בתחילת הקריירה, לא עלה יפה, אז לא קיבלו ל-NBA שחקנים בגובה כזה, היום יש כמה ניצנים של שחקנים נמוכים. בסך הכל 5 נקודות למכבי תל אביב, במושגים של כדורסל זה לא הפרש. ג'אמצ'י עם סובוטיץ', יפה, יפה מאוד, אחוז מדהים לקווין מגיע, 73%, 27 נקודות. ינקיס מול ברקוביץ', סובוטיץ' עם ג'אמצ'י, גליס עם סיפס, והכדור בפנים. האיש הזה מתחיל לאסוף נקודות, 24 עכשיו. 3 דקות חלפו מפתיחת המחצית, 58-53. ברקוביץ', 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 לא נכנס, גליס עובר את פימס, עובר את כולם. 26 כבר לגליס, שומר על אחוז טוב של 52 מן השדה. 13 דקות ו-15 נותרו למאבק, 62-59, 6, משחק פתוח. בדרך כלל שחקן צריך לשמור על העבירות האישיות שלו, אבל שחקן כמו גליס, שהוא מתקרב לרחבת הסל, אם אפשר כבר לרשום ממעלה שתי נקודות, הייתי מציע לקבוצה שאין לה עדיין 7 עבירות קבוצתיות, לבלום אותו בעבירה לא מכוונת במרכז המגרש, ולתת ליוונים להוציא את הכדור ממנתת, כי בהתקפה מסודרת זה סיפור אחר לגמרי. משיג את השתיים שלו ניקי גליס, ושוב נקודה אחת למכבי תל אביב. 69-68, 9 דקות 47 נותרו. סימס עם הכדור, ברקוביץ', דניאל, ברלו, מגיע. מכבי מסודר בשמירה האישית שלה, ברקוביץ' על ינקיס, גליס עם סימס, וגליס תופר. היתרון עובר לאריס סלוניקי, 70-69, 9 דקות 15. קליין מבקש כמובן פסק זמן, סל הקו. מוטי דניאל ניסה לבצע חסימה, ולכן העבירה הזאת לא יכולה להיות במתכוון, אבל יש מצבים, כמו שאמרתי, שכדאי לעשות לו את העבירה לפני שהוא בכלל מגיע למצב הקליעה, ולתת לו אפשרות לזרוק או אחד מאחד, אבל עדיין מכבי עדיין בתחום 7 עבירות, והכדור היה צריך להוציא אותו מהצד, אם העבירה לא הייתה בקליעה. לניקי גליס יש עכשיו 32 נקודות, 25 מהן מן השדה. 8.42 נותרו למשחק, ואריס סלוניקי ב-3 נקודות יתרון. השורה עכשיו על מכבי תל אביב, ואסור לתת להם לברוח.
ינקיס, הכדור בפנים. גליף כמובן, 74-69. האוסטי מרכז עכשיו את המשחק, הרכז השלישי של מכבי תל אביב הערב. קווין מסיים טוב. 74-71, 7 דקות ו-50 נותרו. אורסטי ניסה לחטוף, לא הצליח, גליס. גליס קולע מעל הידיים של אורסטי. האיש הזה עכשיו במיטבו, 36 נקודות לגליס, 56% מן השדה, 4 נקודות לאריס סלוניקי, 5 דקות 52 לסיום, הנה כל המספרים. 2 נקודות לאריס, 5 דקות וחצי. איזה שחקן. איזו תנועה, רואסטי חסר עוני מולו, אבל מי לא חסר עוני מולו, אחד על אחד, בלתי אפשרי. אני חושב, למרות שגליס קולע, הוא קלע גם קודם, מוטי, רואסטי עושה עליו עבודה יוצא מן הכלל, הוא עובד קשה מאוד בשביל להגיע לזריקה. גליס, בשתי זריקות. בטעות העניקו את הנקודות למכבי תל אביב, עכשיו מתקנים את הלוח. גם השני בפנים. 80-77, אריס סלוניקי, 4 דקות ו-40 לסיום. אתם רואים, קבוצה קשה. עכשיו מגיע. מגיע לא לוקח שום סיכון עם ווילצ'ר. רק נקודה לאריס, 4-21 לסיום. קיאל עכשיו. מכניס פנימה את ברלו, הרבה זמן לא ראינו את זה. ברלו למגי. איזה פעל. אסיסט טוב של ברלו. שתי דקות, 7 שניות. גליס עושה את התרגיל עכשיו למוטי דניאל, מתקרב אליו, עולה אחורנית ומניח. 42 לגליס. שוויון, דקה 51. מעכשיו. ושוב גליס, שוב גליס, 44 גליס, שוויון 90. דקה 22, מכבי תל אביב, פסק זמן שני ואחרון במשחק. זה מתחיל ללחוץ, זה מתחיל ללחוץ. ג'אמצ'י. 8 שניות, אין הרבה זמן. דורון ג'אמצ'י, דורון ג'אמצ'י, זריקה קשה, זריקה קשה והכדור בחוץ. חוזר אל קווין מגי, מול ווילצ'ר, מניח את הכדור בחוץ. 12 שניות לסיום, זהו סל של קווין מגי, זו עבירה חמישית של ווילצ'ר. 94-91, 94-91, ואם קווין יקלע את הנקודה שלו, אפשר לתת ליוונים לטייל לסל ב-12 שניות. קווין מגיע, משקיע כאן את כל מה שיש לו כדי לעצור את הכדור הזה, לחבק אותו ולהכניס אותו. אוי, זה היה קשה. 94-91. זה עוד לא נגמר, אבל זה קשה. יואנידיס, המאמן, רוצה לערוך חילוף. איפה השחקן שמחליף? הוא מחפש אותו. אי אפשר לערוך חילוף כאשר אין לך מחליף על הספסל. יואנידיס מבטר. קווין מגיע על קו העונשין. קווין זרק 5 מתוך 7 הערב. מן הקו. הקהל כולו על הרגליים. כדור אחד, קווין מגיע. יש! 95-91, 10 שניות, 9. זו החטאה.
כדור חוזר, ג'אמצ'י. 4, 3, 2, 1, נגמר. מכבי תל אביב מנצחת את אריס סלוניקי, אלופת יוון, 95-91. איזה קרב זה היה.